אוטובוס אחד מירושלים, ועוד אוטובוס מטייבה, וגם אוטובוס מאזור בר שבע ורהט. המטרה שלנו היא להיעצר שם, להחנות את האוטובוסים, לרדת, להיפגש עם המסעית של התרופות שאנחנו קנינו, וללכת לאט לאט עם המסעית לכיוון המסוף, להפגין בשקט, הפגנה שקטה. מאוד יכול להיות שאנחנו נעצר על ידי המשטרה. הפעולה הזאת לא נעשתה בתיאום מראש עם המשטרה ועם הצבא, משום שאנחנו ידענו שאם נבקש אישור, לא נקבל אישור. למה הגענו הנה? כי לסולידריות ולהזדהות יש כנראה כנפיים קצרות. אז רצינו להיות קרובים, לשדר את הסולידריות, את ההזדהות, את המחאה, ובסדר גם אוטובוסים, סליחה, מסעיות מלאי תרופות. לעזתים המסכנים, לאלה שנשארו בחיים. ובינתיים מעכבים אותנו פה, לא נותנים לנו להיכנס, בטענה ששם זה שטח צבאי סגור, אסור להיכנס, אסור לנו להתקהל, אסור לנו להיות פה, בגלל הביטחון שלנו, בגלל ההתראות, ובינתיים משתדלים לראות מה אפשר לעשות כדי... כי בסוף מה שחשוב לנו זה להעביר את המסעיות, יש לנו 4 מסעיות, לעוד 2 מסעיות של תרופות, 2 מסעיות של אוכל, חשוב לנו להעביר אותם כמה שיותר מהר, כי במיוחד עוד בשעה אחת נגמר החלון ההומניטרי, ואז כל העניין הוא אבוד, אז אנחנו עובדים ממש מסביב לשעון עכשיו כדי להעביר את המסעיות. די לירי על אזרחים! די לירי על צוותי רפואה! די לירי על אמבולנסים! הייתי באים לפני שנה שירות את הקיושות, אז היית בא במחיר, אז היית בא, הייתם 42 שנה, אז אנחנו 2000 שנה, 42 אין פה ביצות, ידידי היקר, היה לך אוהל. תקלה את השלט שם בעזה, אם יש שם זכויות אדם. תקלה אותו שם, תראה אם יש זכויות אדם. אנחנו קבוצה של רופאים ואנשי בריאות נפש ישראלים וערבים שבאו להפגין את תמורת הרוח שלנו ואת שעת הנפש שלנו מהפגיעות הנרחבות וקורות הלב בצד השני. לא יורים, לא בוכים, די להרג אזרחים! לא יורים, לא בוכים! שפיכת הדמים הזאת ולחשוב בצורה רצינית איך מביאים שקט לאזור גם לילדים בישראל, לאנשים בישראל וגם לאנשים בעזה. אם השכנים שלנו לא ילכו לישון בשקט, גם אנחנו לא נוכל לישון בשקט. זה צריך להתמיד. אני מקווה שכשה... אני לא יכולה להגיד מלחמה, כי זה לא מלחמה, אין שם צבא מול צבא, שההפגזה הזו תחדל והעולם יראה מה ישראל עשתה שם. אני מקווה מעומק הלב שישראל תשלם את המחיר על הברבריות. אלה שמתו כבר מתו, אבל על הברבריות הבלתי נסבלת הזו אני מקווה שישראל תשלם את המחיר. תוך 3 דקות לאוטובוסים, אנחנו נצטרך להשתמש בכוח. אני מבקש לעלות לאוטובוסים. אני מסתכלת על השמיים, תראי כמה שהם יפים, ואני מנסה לדמיין מה יש על האדמה שם, זאת אומרת, קילומטר רחוק מאיתנו, ואני בוכה. ואני בוכה על כל מה שקורה שם. זה מה שאני מרגישה. עליזה, אם אני עושה ככה, אני אראה שם. כמה מטרים מהם. לא יכולים לעשות שום דבר. תחושת החוסר אונים הזאת הולכת אותי. אין לי יותר מזה.